Shalom, קוראים לי קאוסליה, אני מוולינגטון, ניו זילנד, אבל עכשיו אני גרה בסידני, אוסטרליה. אני למדתי עברית 8 חדש. אני מדברת עברית, אנגלית, ספרדית קצת, הודו ותלוגו גם. יש לי חברים בעבודה שבישראל, ואני רוצה לדבר, אני רוצה ללמוד ללמוד עברית ולדבר עם חברים שלי. אני רוצה מדבר עברית יותר, לשלוש חודש, עם Advent Challenge. תודה.